בזוהר הקדוש וגם בכתבי רבנו ארי מוזכר הרבה פעמים תיקון שנקרא קול ודיבור. יש כזה כוונות מיוחדות לעשות, לייחד ולאחד את המושג שנקרא קול ודיבור. מה ההבדל בין קול ובין דיבור? לכאורה, בדרך כלל ביום יום שלנו אנחנו לא מבדילים בין מושג הקול לבין מושג הדיבור. אבל כשלומדים קצת את הדברים לעומקם, באמת קול זה עניין אחר לגמרי מהדיבור. הדיבור זה למעשה המילים שאדם אומר. האותיות, המילים, הנושא שאדם מדבר עליהם, זה נקרא הדיבור. הכל זה הרוחניות, זה הנשמה שיש בתוך הדיבור. לכן יכול להיות שאדם יגיד בדיוק את אותו משפט, אבל המשמעות תהיה שונה לגמרי, כי הכל יהיה כל אחר לגמרי. לכן הכל זה נקרא הנשמה של האדם בתוך הדיבור. ויש בזה הרבה הרבה עניינים רוחניים מאוד מאוד עמוקים בעניין של הכל והדיבור. זה נרמז בשיר השירים, מה שכתוב, נפשי יצא בדברו. הכוונה, הנפש יוצאת בתוך הדיבור. כשאדם מדבר, אז זה לא רק העניין, זה לא רק מה הוא אומר, אלא גם איזה רוחניות מלווה את נמצאת בתוך המילים, בתוך הדיבור שלו. לכן יכול להיות שאנחנו נשמע את אותו נושא, אותה מילים בדיוק, משפט או איזה רעיון מסוים, וזה דיבור אחד מאוד יחבר אותנו ונתקשר איתו, ואחד אנחנו נכעס, נקפיד, נרגיש לא טוב ונרצה ללכת הביתה. זה מדוע? כי ההבדל הוא ברוחניות שיש בתוך הדיבור. אפשר לתת לזה דוגמה פשוטה מהיום יום שלנו, שלפעמים אדם יכול להגיד, להציע לשני, אתה רוצה לשתות? אז אני יכול להגיד את זה בנחת, בנעימות, שבאמת מי ששאלו אותו ירגיש שאני באמת רואה, אני צמא, באמת אני רוצה לקבל ממנו את השתייה. מצד שני, אדם יכול לבוא ולהגיד לחבר שלו, למי שהוא מדבר איתו, אתה רוצה לשתות בכזה כעס והקפדה, שהוא יגיד, אני מקווה שהוא לא הולך לראות בי. הוא דיבר איתי על לשתות, ואני מהדיבור שלו אני שומע איום. מה? אבל הוא אמר לך אם אתה רוצה לשתות. כן, אבל הנשמה גם שומעת את הכל, לא רק שומעת את הדיבור. איך אדם מדבר? אתם יודעים, חז"ל אומרים, לאישה יש בינה יתרה. מה זה בינה יתרה? בינה יתרה זה אנטנה. אם לא שמתם לב, אז אם תסתכלו טוב, תשימו לב שמהצוואר יוצא אנטנה מיוחדת אצל אישה. לא רואים את האנטנה, אנחנו לא רואים את האנטנה הזאת, אבל אם מסתכלים טוב, רואים אותה. זה הבינה יתרה. מה זה בינה יתרה? היא שומעת גם את הקולות יותר טוב מאיתנו. היא שומעת גם את הרוחניות שיש בתוך הדיבור. הרבה פעמים, שבאנו קצת לבעיות של שלום בית, אז האישה הייתה אומרת, הוא מאיים עליי. עכשיו, הבעל בא ואומר, אני לא מדבר עליה, מה איימתי? בכלל לא אמרתי לה שום דיבור של איום. למה? אבל היא מתעקשת, לא, אתה איימת עליי. הוא אומר, תגיד, מה, זה בעיה נפשית? אולי צריך איזה כדור, אולי איזה אשפוז קל יעזור לה, לא קבוע. מי איים עליה בכלל? עכשיו, זה בדרך כלל צריך לדעת, זה ב-80% מהבתים. ב-20% הנותרים, אז אחד מהבני זוג הוא לא שומע, או לא מדבר. אין בית, זה לא, זה בכל בית. האישה, בזמן זה או אחר של החיים, האישה אומרת, הבעל איים עליי. והוא אומר, אני איימתי עליה? בחיי, לא היה לי אפילו מחשבה. מה, אז איך פותרים? זה חידה. יש פה בעיה נפשית למישהו מהם. באמת, זה הסוד של הבינה היתרה. היא שומעת גם את הכל. היא שומעת שהוא מדבר, הוא לא אמר דברים, בתוכן, בדיבור, הוא לא אמר שום איום, אבל הוא אמר את זה בכזה כעס, בכזה הקפדה, ועכשיו האנטנה הרגישה שלה קולטת את הקולות, את הנשמה שלו. עכשיו היא לא מבינה, הוא כועס. כועס זה איום. הוא לא אמר דיבור של איום, אבל הוא שידר קולות מאיימים. אז ישר היא כבר נרתעת אחורנית. אז זה קצת דוגמאות לעניין של הקול והדיבור. וזה בכלליות. אומר רבנו, אבל אותם צדיקים שזכו לזכך את הלב, לזכך את הלב אמרנו, זה העניין של תיקון הצוואר, לזכות להעיר בלב את מה שיודעים במוח. הצדיקים מה יודעים במוח? יודעים, שיביתי השם לנגדי תמיד, אמונה, תורה, קדושה, אז כל זה כבר מעיר להם בלב. אומר רבנו, והצדיקים האלה מקבלים קולות, כוח בקול שלהם, עניין אחר לגמרי. הקולות שלהם, הדיבור כבר, זה עניין אחר לגמרי.
מה הכוונה? זה כבר פועל. ככל שהאדם זוכה, וזה צדיקים גדולים, זכו יותר לזכך את הלב, אז כל פעולה שהם עושים, ובפרט בפרט, הקולות והדיבורים שלהם, הם כבר הופכים להיות קולות ודיבורים שפועלים בעולמות הרוחניים העליונים למעלה ולמטה. למעשה, הכתוב, חז"ל אומרים, שהעבודה שלנו זה להיות דומים לקדוש ברוך הוא. מה הוא רחום? אף אתה רחום. מה הוא חנון? אף אתה חנון. יש עניין להידמות לקדוש ברוך הוא. לכן גם זה שורש המילה אדם. אדם זה מלשון דמיון, להידמות לקדוש ברוך הוא. יש בזה כיוון למעלה וכיוון למטה. יש דמיון לקדוש ברוך הוא ויש דמיונות של העולם הזה. שאלה איזה דמיון, אנחנו לוקחים את המושג אדם, האם למעלה או למטה, אנחנו לוקחים את זה. ככל שהאדם זוכה לתקן את המידות, לצאת מהתאוות, הרעות שלו, הדיבור שלו לאט לאט מתחיל להיות נדמה לדיבור של הקדוש ברוך הוא. ואיך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? באיזה אופן? באיזה כלי מלאכה? מה הוא לקח? פטיש? כלים מיוחדים, איך הוא ברא את העולם? באיזה דרך? אז אנחנו רואים את זה מיד בתחילת התורה. ויאמר אלוקים, יהי אור, ויהי אור, ויאמר אלוקים, יהי רקיע מתחת לשמיים, ויהי רקיע. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בדיבור. שימו לב איזה כוח, התורה מלמדת אותנו איזה כוח גדול יש לדיבור, שהדיבור של האדם יכול לברוא דברים, לטוב ולמוטב, גם לצד השני. אבל כשהצדיקים זוכים לתיקון הדעת, כמו שאמרנו, זה תיקון הלב, שהלב שלהם יהיה משכן לאמונה, לאהבת השם, לאהבת ישראל, למידות טובות, אז ככל שהם זוכים יותר להרגיש את זה בלב, ככה דיבור של האדם מתחיל להשתנות ומתחיל לפעול למעלה ולמטה. עד שיש צדיקים כאלה גדולים שהדיבור שלהם פעל לנצח נצחים, לדורות הוא פעל הדיבור שלהם, וזה מה שרבנו אומר. זה מה שרבנו אומר, שאמר להם הקפצן, אמר להם, הקול שלי, אני אמרתי אותו פה ועכשיו, ואתם לא שמתם לב, ואף אחד לא ראה שהשמעתי את הקולות האלה, והם נשמעים, הם נשמעים במקום אחר ובזמן אחר. מה זה הקולות? קצת נוריד את זה עכשיו, להלכה למעשה, לראה דוגמאות לדבר. כתוב שעיקר הקולות הם שניים. הקול, קול יעקב. אז יש פה שתי, בפסוק יש שתי קולות. הקול, קול יעקב. קול תורה וקול תפילה. ככל שהצדיק זוכה יותר לזכך את הלב, על ידי זה הקולות שלו הם קולות אחרים לגמרי. גם אם לא שומעים את זה פה ועכשיו, שומעים את זה אחר כך. לדורות ישמעו את הקולות האלה.